זאת המנהלת האומנותית והכוריאוגרפית של הלהקה. אילנה הגיעה במיוחד אליכם, היה מאוד חשוב לה להגיע. היא עברה איזה אירוע קטן. כן, ועשתה כל המאמצים להגיע אליכם, ואנחנו רוצים גם לנצל את ההזדמנות להודות בהיעדרה של אילנה מהחזרות בזמן האחרון. לאסתר ולמשה ולעמית, עמית, אלה ילדים, אתם רואים אותם עכשיו, הורים וילדים, אלה היו ילדים קטנים שהתחילו לרקוד אצל אילנה בגיל מאוד צעיר, והיא טיפחה אותם את כל החבורה כאן, והיא ביקשה מאסתר ומשה ומעמית שיחליפו את מקומה. עמית הוא המחממת שלנו, הוא עושה לנו את החימום. ואסתר ומשה הם הרקדנים המצטיינים שאילנה ביקשה שיובילו את החזרות, ואנחנו רוצים להודות קודם כל לכל דברים. אולי אני אסכים אותם בקצרה בשמות, מה דעתכם? תכירו אותם. יש לנו את דוברי ואת גלעד שהוא מנהל הלהקה. ויש לנו כאן את עדי ואת אסנת, ויש לנו כאן את דורית וסתיו אייל ואת אורי שהוא אח של אילנה ואת ליאת והוא בשם הדירקטוריון, ויש לנו כאן את אסתר כמובן ונאוה ויעל ומירב, זה הבנות. בבנים יש לנו את משה ואת עמית ואת נועם, כולם מראשון, ואת משה שוב, עוד אחד, ויש לנו כאן את שלום, שהוא גם מראשון, הוא הכי צעיר בלהקה, ויש לנו את אוהד, הוא הכי מבוגר. זהו, אז עכשיו ניקחנו את כולם, ואני רודי, אני הקובילית במנהל המוזיקלי שלנו.